שלוש צפצופים, אחי. וואו. וואי. צלם ממש את הרצפה. באסה. צריך לעשות ככה. איך אני עושה ככה? אני מצלם את הרצפה. את הרצפה אני מצלם. וואו. הנה בועז ברח לי. סיובים יש פה על האיסטר. צריך לשים פה איזה קרש למטה שיגביה את הזווית. רגע, חכה. אני חושב שמצאתי זה משהו זמני. הרגתם אותי. לא, סע, אין לי מה לעשות. אין לי אמצעי להגביה. הרג אותי אחר הזה. אתה רק מנסה לרדוף אחריו את המת. שימן צריך את החר הזה. שם זה בועז. לא מתכוון להגיע אליו. איזה יופי פה. יש פה איזה נקיק קטן, חמוד. אנחנו נוסעים לאורכו. סינגל. לא יודע מה קרה לו מלאך. לא יודע מה זה אומר. נתן איזה שם. אתם מבינים שבועז היה לפניי מקודם? הוא עזב אותי. השאיר אותי לבד. זה ולזה. הנה הוא הגיע. הגיע, חיכה לי. ייבשתי אותו. בועז, תיכנס למוד מנוחה. שאתה רוצה שאני אצלם אותך. יש לך תחורים? סע. יש לך תחורים?